ביום שאחרי הקורונה, לא בטוח שישראל תחזור להיות דמוקרטיה. עושה רושם שבחסות משבר הקורונה והפאניקה הכללית שהוא זרה בציבור, מדינת ישראל מנצלת את המצב על מנת להעמיק את המעקב של האחרינו. זה התחיל עם האפשרות לתת לשבק לעקוב אחרי מיקום המכשירים של חולי הקורונה והמבודדים. המשיך בהצעה ששר הביטחון, נפתלי בנט, לערב את חברת הריגול NSO במעקב אחרי אזרחיות ואזרחים, עם מערכת שתדרג את כולנו לפי ציון, ממש כמו שעושים בסין. הקורנומטר הלאומי יודע למפות את כל אזרחי ישראל על בסיס איכונים סלולריים, על בסיס מידע רפואי. ועד השגעת האחרונה, לפי הממשלה מבקשת לחייב את כל מי שיחזרו לעבודה, להתקין את אפליקציית המגן של משרד הבריאות. אם עוד לא הכרתם את האפליקציה הזו, אז תדעו שהיא אוספת את כל המיקומים שלנו מהשבועות האחרונים דרך הטלפון שלנו, ומשווה את המיקומים למיקומם של חולי הקורונה. בהתחלה, וגם כרגע צריך לציין, הורדת האפליקציה הזו היא וולונטרית, כלומר אין חובה להוריד אותה, ולכן זה עוד איכשהו נסלח. אבל כל האמצעים האלה מבחינתי משמעותם אחת. המדינה רוצה לדעת בדיוק איפה כל אחד ואחד מאיתנו נמצא כל הזמן, וזה מסוכן מאוד. אז נכון, בואו לא נתאמם. כל אפליקציה כמעט בטלפון שלנו עוקבת אחרינו. אם זו גוגל, פייסבוק, אמזון, או אפילו זו של הפיצריה השכונתית. אבל ליוסי מהפיצריה אין צבא, כוחות בילוש, או אפילו נשק. חוץ מהבקבוק של הטבסקו אולי. וכשנתונים כאלה נמצאים בידי הממשלה, זה מתחיל להיות מסוכן. ואתם יודעים מה הכי מדהים אותי? כשאני מדבר עם גורמים שאחראים לכל אמצעי המעקב האלה, הם מספרים לי שמהן אין אסטרטגיית יציאה. כן, כן, מה שאתם שומעים. מה יעשו עם המידע הזה ביום שאחרי הקורונה? אף אחד לא יודע. מה זה אומר? שמצאו פרצה לבטל לנו לחלוטין את חופש התנועה, הביטוי, הפרטיות והכבוד. וכמו שאנחנו מכירים ממשלות, הן לא ירצו לוותר על הכוח שלהן בקלות או בכלל. ביום שאחרי הקורונה, לא בטוח שישראל תחזור להיות דמוקרטיה. ואסור לנו לשתוק.